מי שמצליח לראות את השכל של האחדות בכל דבר, הוא גם כן מסוגל לקחת את השכל של האחדות ולהלביש אותו בכל דבר. זה כל הסיפור כולו. עכשיו, גם האחדות היא מולבשת בתוך הנפרדות. מי הוא משליך הקולות הגדול ביותר בעולם? אלוהים. למה משליך קולות? הוא לקח אמת ותשליח אותה ארץ. הוא לקח את האחדות, הסתיר אותה בתכלית ההסתרה בתוך הנפרדות, שזה נשמע דבר כאילו כביכול, אתה לא רואה את האחדות, האחדות לא רואים אותה. אבל מי שיש לו עיניים לראות ומסתכל בעומק, בעומק, לא רק שהוא רואה את האחדות בתוך הנפרדות, אלא שהוא רואה את צי האחדות בתוך הנפרדות. כי הצעקה של הציפורים זה בכלל השמחה הכי גדולה בעולם. צי האחדות זה היכולת להכיל בתוכך את הנפרדות. האחדות כל כך גדולה שיש נפרדות כביטוי של אחדות, זה צי האחדות. אין אחדות גדולה, אין אחדות גדולה, וזה שוקרת גדול. האחדות כל כך גדולה שהיא מצליחה להכיל בתוכה את הנפרדות. שזה גם כן נקרא השלכת קולות. כלפי חוץ, לא רואים, אומרים, אין אחדות, הכל נפרדות. אבל אם אתה מסתכל פנימה, השליחו לך קולות. כי יש לך עכשיו בפנים איזה משהו, שאם אתה תגלה אותו, אתה תגלה את צי האחדות בכלל בדבר. ולכן, כאשר הזוג הילדים האלה התחתנו, שזה בעצם אותו ביטוי של הציפורים, לכן רבי נחמן גם לא סיפר מה קרה עם הציפורים, כי אין טעם לספר מה קרה עם הציפורים. עכשיו רבי נתן לדוגמה שלא היה חכם גדול, לא הבין את הפירוש, עכשיו אני מפרש את הסיפור הזה של הציפורים, אז הוא כתב, ולא סיפר יותר בזה העניין, במובן שדילג בכאן, למה דילג בכאן, למה בן אדם שלא חורים בסיפור, כי הוא לא מבין את הנמשל של הסיפור, אבל הוא לא הבין, הוא אומר, רגע, אבל מה קרה עם הסיפורים? מה נסגר שם בסיפור? הוא דילג, והוא אומר, רבי נחמן דילג, רבי נחמן לא דילג, המוח שלך דילג. המוח שלך, רבי נתן, מעוות, אתה לא מבין שרבי נחמן יש לו שכל פנימי בסיפור הזה. זה לא סתם סיפור על ציפורים, על המשיח שלך, על איזה שיגעון דתי כלשהו. לא, יש פה שכל רציני, משהו אמיתי, לא איזה חרטה שהתרשו לך אותה לפני 2,000-3,000 שנה. באיזה הר, באיזה חור הוא נדבר. יש פה שכל אמיתי, שכל רציני, שכל נצחי, לא משהו דאוויניסטי כזה של אחד ההזוי. חשב אלוהים מדבר איתו מתוך שיח בוער, כנראה לא חם, כי הוא במקרה, זאת את השמש, מה שנקרא, אישל משהו, אולי אמר אלוהים מדבר איתי, והחבורת העבדים הזאת אמרו, או אלוהים מדבר איתך, כן, תציל אותנו, ואחרי אומן עשו את אל זהב. בכל מקרה, בגלל שרבי נתן היה לו דילוג בחשיבה שלו, שחשיבה שלו דילגה, הוא לא רואה את אלוהים, הוא לא קולט, הוא אומר, לא, זה לא אלוהים, זה עבודת אלילים, הם כל כך אתאיסטים גדולים, שכשהם רואים את אלוהים, הם אומרים, אתה עובד אלילים. לאלוהים אומרים, אתה עובד אלילים. המוח שלהם מעוות לגמרי. בכל מקרה, לכן הוא אומר שרבי נחמן דילג פה בסיפור, רבי נחמן לא דילג. כי החיבור של הציפורים הוא בעצם חתונת הילדים. כאשר הוא נתן לילדים במתנה את היכולת שלו להשליך קולות, שזה בעצם אותו דבר, כי החתונה, אחד מביטוי החתונה, זה בעצם היכולת של השלכת קולות. ברגע שהוא נתן להם את היכולת להשליך קולות, זה בעצם החתונה של הציפורים. ואז בעצם הוא חיתן את הציפורים, ואז בעצם הציפורים התחתנו, הייתה שמחה גדולה, ואז הוא אמר להם, אני נותן לכם במתנה שתהיו כמוני. וצריך לזכור עכשיו, מה העניין? העניין הוא שכאשר אתה מגיע לשורש, אז אתה גם רואה איך הכל מולבש בתוך הנפרדות, ואז אתה גם יכול להלביש כל דבר שאתה רוצה בתוך איזה צמצום שאתה רוצה. זאת אומרת, הרעיון הוא, נגיד שיש בן אדם שחושב שמשהו מסוים, בסדר? הוא חושב איזה שכל מסוים. בן אדם אחר חושב שכל הפוך. אתה עכשיו רוצה לקחת את הבן אדם ההוא, עכשיו, מצד האמת, הם שניהם צודקים בכלל, כי בשכל העליון, שניהם אחד. שתי הציפורים האלה שרבות כל הזמן. עכשיו, כשאני אומר ששני אנשים חושבים הפוך, זה לא דווקא שני אנשים שונים. הכוונה שגם בתוך האדם עצמו, יש שתי מחשבות מנוגדות. עכשיו, אז מה אתה עושה? אתה בא לבן אדם, אתה אומר לו, אוקיי, איך אנחנו נגרום להוא לראות שגם הוא צודק, ולהוא לראות שגם הוא צודק, כי זה בכלל אחד. איך נגרום? אז מה אתה עושה? אתה לוקח את ההוא, את האחד בדעה אחת, עד לקצה האחרון, אתה מלביש את השכל של הצד ימין בתוך השכל של המנוגד. נגיד, אחד אומר, יש סיבה לכל דבר, אחד אומר, אין סיבה לכל דבר. זאת אומרת, אין לי גרום עליו להבין שזה אותו דבר. אז בוא ניקח את התהליך של היש סיבה, נחקור אותו עד סופו,
ואתה מלביש שם שכל מסוים, שמי שיקור את התהליך שלה, יש סיבה, בסוף יבין שאין שום סיבה. עכשיו אתה עושה הפוך. אתה לוקח את האום שאומר שאין סיבה, אתה אומר לו, למה? למה אתה אומר שאין סיבה? סתם. בוא אני למד אותך שאין סיבה. אתה מסביר לו אין סיבה ואין סיבה ואין סיבה ואין סיבה. ואתן הזה אתה מכניס לו שכל מסוים, שהוא בכלל מגיע למסקנה שיש סיבה לכל דבר בעולם. סיבה מושלמת תכליתית בשיא התכליתיות. ואז בעצם הם מתאחדים. הכוונה היא שאתה לוקח תהליכים מסוימים, ודרכם מוביל את האדם לצד השני, מה שנקרא זה העניין. עכשיו, מתי אתה יכול לעשות את זה? רק כאשר אתה רואה את השורש, ואתה רואה איך הכל מתפצל. אז אתה רואה איך הכל מפוצל, ואז אתה יכול עכשיו לחבר את זה מפה לשם, משם, משם, מפה לפה, שזה מה שאפשר לבעל התפילה לדבר עם המדינה של הרמון. כי מה אמרו לו? אמרו לו, איך נכנסת לפה? איך אתה הצלחת? אמרו לבעל התפילה, המדינה של הרמון, אמרו לו, איך נכנסת לפה? אמר להם, יש לי את הלנדקארד של המלך, יש לי את המפה מהמלך. מה זאת אומרת יש לי את המפה מהמלך? שיש לו את כל הדרכים בעולם, מה הכוונה? הכוונה היא כשראינו אצל המלך, כשהיה לי את השכל של האחדות, מהצד הפרספקטיבה של האחדות, שמה יש לך את המפה של כל העולם, אתה רואה איך כל הדרכים מובילות לכל הדרכים עד שמחוברות אותך את הכל המלך. עכשיו, אם אתה בשכל של האחדות, אז כשאתה ברשימו, הוא כשאתה חוזר לנפרדות, מה ששם היה בבעל תפילה, שהם היו אצל המלך לחדש כוחה, ואז הם חזרו וכו' וכו', הוא אומר, נשאר לי את המפה. כי במפה, הבעל תפילה רואה איך כל הדרכים מחוברות אחת לשנייה, שזה בעצם, ולכן הוא בעצם הצליח לדבר עם כל אחד לפי עניינו. כשהבעל תפילה, כל אחד דיבר איתו לפי עניינו, מה אתה רוצה? ביזנס, בוא נדבר איתך על ביזנס, מה אתה רוצה? טיולים, בוא נדבר איתך על טיולים, לא משנה, כל נושא. אבל הוא שותה לך שכל מסוים, נגיד שמישהו עכשיו בא ואומר לך, איך לטייל יותר טוב? אין בעיה, בוא נסביר לך איך לטייל יותר טוב. תעשה ככה, תעשה ככה, תעשה ככה. שכל שעובד, כן? עובד לגמרי. אם אתה עכשיו תנתח את השכל של הטיולים, זה השכל. אבל בגלל שהסבירו לך את השכל של הטיולים, דרך זה שתנו לך שכל יותר גדול, שדרכו יביא אותך לשכל הגדול ביותר, שהוא השכל של האחדות. ובסיכומו של דבר, הקבצן כבר, הצוואר עקום עליו, אתם נראה לכם שיש לי צוואר עקום, שאתם אומרים, הוא לא יודע לדבר, הוא לא מסביר את עצמו, הוא לא פה, הוא לא שם, אבל באמת שתדע לך, שבכל דיבור ודיבור, יש בזה אין סוף שכל שמולבש לך, ואין סוף לבושים ועניינים. ושיהיה לכולם המשך יום של קריאת והלבשת הלבושים של המציאות, כל אחד כרצונו, על ידי ידיעת האחדות. תודה.